אז קודם כל שלום לכולם, מעכשיו מתחילים ל10 דקות אני מקווה. אני שמחה מאוד להיות כאן, ואני גם רוצה רק בדקה וחצי להגיד תודה גם לאכסניה הזאתי, גם לאמיר וגם כן ללורלין שביקשה להזכיר שאפשר להירשם לפרסומים שלהם. אני רוצה להגיד תודה מקרב לב כמובן לחברי מורשת על השיתוף פעולה הרב, לך רוני סלמדתי, ומצד האוניברסיטה, מצד המכון לתולדות חקר יהודי פולין, אז דוקטור דרור שגב שעומד כאן ומצלם, הוא באמת מי שיחד עם רון ושאר החבר'ה עבד על כל האירוע הזה, ואנחנו מודים לכל אחד ואחת מכם. אני התבקשתי גם בקובץ הזה וגם היום לנסות ולדבר על המרד העממי של יהודי גטו ורשה כאיזושהי תמונת על של מה אנחנו יודעים על תולדות המרד, מה אנחנו יודעים על הסיפור הזה, שכמובן אי אפשר לנתק את הידיעות שלנו על המרד מפעילותו המבורכת של פרופסור ישראל גוטמן המנוח שגם מוזכר כאן, ולא בכדי ורשה גטו עמידה מרד עומד ומתכתב עם הספר הידוע שלו מחתרת מרד, וגם ישראל היה מסכים ומקבל שהמחתרת לא הייתה אחרים. יש לי קושי גדול עם המילה עמידה, אבל לא ניכנס לזה בהקשר הזה כאן. וכבר הוזכר שבעצם הכרך הזה מנסה לדבר לא רק על המרד, אלא להטמיע את המרד בתולדות יהודי הגטו, ואתם תשמעו גם היום הרצאות על תולדות יהודי הגטו, על המרד עצמה, וידיעות תולדות המרד, ולא כל מי שמופיע כאן בחוברת הם רק דוברים, אלא למשל אפרת קומיסר שיושבת כאן ודוברים נוספים, גם הם נמצאים ומומלץ מאוד להסתכל בכרך הזה. מעבר לכך, מה שניסינו לעשות בכרך הזה זה לשלב, ותשמעו את זה בחלק השני, בתיעוד רשמי ואישי, תעודות וויזואליה, גם נקודת מבט גרמנית, גם הפולנים, גם על יהודים, ואני בעיקר רציתי לדבר על האופן שבו אייל אצי וכלל הציבור לקחו חלק באותו מרד. לפני שאני אתחיל ואגיע לדברים שלי עצמם, אני רוצה להזכיר באמת, וכבר הוזכר כאן פרופסור ישראל גוטמן שהיה חברו הטוב של פרופסור יהודה באואר, ויהודה אם אתה עדיין איתנו אז גם אני מצטרפת לברכות, והחברות שלהם כמובן היא מה שעמדה בבסיס העשייה המשותפת. באמצע יושבת דוקטור בלה גוטרמן שהיא העורכת השותפה יחד עם גרסיאלה בעריכת הקובץ הזה, ומאחר אנחנו פה בקהל של חברים אז אני אגיד ואומר את מה שחלק גדול מכם יודעים, זה שאני בזמן האחרון מתמודדת עם אתגרים בריאותיים לא פשוטים, ומי שבעצם עשה את רוב העבודה בקובץ הזה, ופה יש לי הזדמנות להודות לכם חגיגית, גרסיאלה לא לברוח, גם גרסיאלה וגם בלה, דוקטור בלה גוטרמן ודוקטור גרסיאלה בן דרור, בעצם מי שעשה את רוב העבודה ומי שסייע ברוב הדברים ועשה את כל הדברים החשובים צריך לעשות כדי שהכרך הזה יצא לאור, זה באמת הן, ויש לי הזדמנות להודות לכם גם על העניין הזה וגם על החברות, גם החברות האישית, יעקב וכולי, וגם החברות המוסדית, ואני חושבת לכולנו שנמשיך עוד לעשות את הדברים האלה בהמשך. בזמן שיש לי, אני אנסה לעשות באמת איזושהי התייחסות מאוד מהירה לנושא הזה של המרד העממי של יהודי גטו ורשה, אבל אני אתן פה באילנות גבוהים, כי באמת אני לא הראשונה שדיברתי על זה, וישראל גוטמן אמר כבר לפני שנים שהמרד בגטו ורשה היה מרד מקיף, עממי ומתמשך, שנתנו בו חלק הן הלוחמים והן המוני היהודים שירדו לבונקרים מוכנים, וסירבו לציית לנאצים והפכו את הגטו לעמדה בלתי נכנעת בהתקוממות אזרחית שנמשכה למעלה מ4 שבועות. ובעצם מה שניסיתי לעשות בספר שלי ומה שניסיתי לעשות במאמר הפותח הזה, זה בעצם קצת לצקת בזה תוכן ולהראות מהו היה המרד הזה, וכמו שאנחנו עושים בכלל בחקר השואה, אנחנו זוכרים שהשואה לא מנותקת מתולדות יהודי פולין ויהודי אירופה טרם לכך, וחלק מהרצאות שאתם תשמעו גם עושות את הקישור הזה. אני לא אדבר כאן על תולדות יהודי ורשה, אני רק אזכיר שלפני המלחמה היו קרוב ל380,000 יהודים בעיר, המלחמה פורצת ב1 לספטמבר, ורשה נכנעת אחרי מצור, הגטו מוקם במחצית נובמבר 1940, כאשר בעקבות המצוקה המאוד גדולה נפטרים קרוב ל80,000 איש, ואתם תשמעו אחר כך בהרצאות שאחריי ובמקורות שדנים בהם, שלצד המצוקה הגדולה גם הייתה עשייה רבה, גם תרבותית, גם חברתית, גם פוליטית, גם דתית, לא לכל נספיק לדבר כאן, אבל מוזמנים לקרוא גם פה וגם במקומות אחרים. באפריל 1942 איזשהו קו שבר, שהוא קו שבר גם בגלל מה שקורה בגטו, תחילה של שיחות, יש כאן רשימה של 52 יהודים באפריל 1942, אבל יותר מכך הידע שמתחיל להגיע. הידע שמתחיל להגיע בהתחלה מהמזרח על רצח של מאות אלפי יהודים בבורות ירי,
חלנו שכבר יותר קרוב, בכל זאת מדובר על רצח יהודים באזורים שסופחו מהרייך, ולאחר מכן, מה שעשיתי לאחר מכן כמובן בלז'ץ, תודה רון, סליחה, כמובן בלז'ץ, בסדר, זה כבר רגע, אני אוריד את זה מכאן, שנייה אחת, רגע, סליחה, וכמובן מאוחר יותר בלז'ץ, שבלז'ץ מעורר חרדה, ב-1942 כבר רוצחים יהודים לא רק במזרח הרחוק, לא רק באזורים של חלנו, אזורים שסופחו לרייך, אלא כבר רוצחים ממש כאן מה שנקרא אצלנו, ממש באזור של הגנרל גוברנמן, ועדיין למרות שהשמועות האלה מגיעות, זה בסדר ככה, הכל טוב, למרות שהשמועות מגיעות לגטו ורשה, הדברים הללו מתקבלים במידה רבה בחוסר אמון, ונתתי פה דוגמה אחת, חיים אהרון קפלן, בחלק מהיומן שעוד לא פורסם, אבל בטח יפורסם על ידי מורות, אני חושבת שלא. בכל מקרה, במהלכו למעלה מ-300,000 יהודים נשלחים לטרבלינקה, וגטו ורשה כפי שהתקיים מספרים נקודה ראשונה וכך הלאה. לפני הגירוש הגדול היו בגטו מעל 50,000 ילדים בין גיל 0 ל-9. אחרי הגירוש הגדול יש 253. לפני הגירוש הגדול היו כ-70,000 צעירים וצעירות, אחרי הגירוש יש כ-2,500. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על חיסול מוחלט של החיים היהודים בגטו, והדבר הזה ניתן לראות אותו, זה בסדר? או שאני עושה בעיות? לא ראו בבית את השקופית שעברת? לא ראו בבית את השקופית שעברתי, אז רק שנייה אחת. מה שאני כבר אראה לכם מהתמונות, שמעבר, יש לנו פה הרבה מאוד מקורות, ואפשר להשתמש בהרבה מאוד מקורות לראות את זה, מעבר לנתונים הסטטיסטיים, גם התמונות הוויזואליות שמראות את חיסול הגטו, גם ברמה החברתית, וגם ברמה של האדם ושל הפרט. מה שרציתי להגיד, שאפשר לראות את הדברים האלה גם בתיעוד ויזואלי, ואפשר לראות את זה לא רק ברמה של הקהילה שמתחסלת והרחובות הריקים אחרי סיום הגירוש, אלא גם כן ברמה הפרטית. פה יכולים לראות את תמונתו של יצחק כצנלסון בשנת 1938, והתמונה הזאת צולמה 4 שנים בלבד אחר כך. אתם יכולים לראות מה עבר על אותו אדם, וסביר להניח שזה עבר גם למרבה הצער על רבים אחרים. לא רק החברה, אלא גם הגטו כגטו משנה את פניו, החלקים הדרומיים של הגטו, וזה הפוך להיות מאוד מאוד דרמטי, חוזרים לצד הארץ. זאת אומרת, מה שפעם היה גטו, היהודים מגורשים ממנו, ופולנים יכולים להיכנס ולגור בו, מה שאומר שזה מה שנשאר משטח הגטו. בסך הכל בגטו יש כ-36,000 יהודים בעלי אישורים, ועוד 15,000 פראים, אנשים בלי אישור. הם חיים ב3 אזורים שונים של הגטו, האזור הזה שנקרא הגטו המרכזי, שופ המברשתנים, ואזור השופים, בכל אחד מהם קבוצה אחרת של יהודים, עם עוד כ2,000 יהודים במקום אחר. התחושה היא תחושה מאוד קשה. אלכסנדר דונט מדבר על חיים על קבר אחים של העבר, אלמוני מארכיון רינגלבלום, אספת כוחות נפשית, וישראל גוטמן בעצמו מדבר על תערובת צער איובי עם שבירת כלים וקללת אלוהים. בתוך המציאות הזאת צצות תנועות המחתרת, וכמו שאמרתי, יש פה איזשהו ניסיון להציג את מרד גטו ורשה ואת חיי היהודים בגטו ורשה. קודם כל הארגון היהודי הלוחם, באמת קבוצה שמתחילה מדרור והשומר הצעיר, והופך להיות בסופו של דבר איגוד של קבוצות רבות אחרות, גם גורדוניה, גם הקומוניסטים, גם הנוער הציוני, נשמע אחר כך לקומוניסטים איתום, גם הבונד. הצירוף הוא לא תמיד פשוט, אבל בסופו של דבר קמה תנועה של כ-300 חברים, בעיקר חברי התנועות שהקימו את אייל, ומורגם חסרי הכשרה צבאית. מאוחר יותר, ויש לנו ויכוחים על איך ומתי, הוקם גם הארגון הצבאי היהודי, כ-250 חברים, מתוכם כ-150 חברי בית"ר, ועוד קבוצות שבעצם אצ"י תופסים עליהם חסות. הם לא פועלים על בסיס תנועתי, יש להם הכשרה צבאית מסוימת, ושוב אני לא אוכל לפרט כאן. וצריך להגיד ששתי התנועות הללו מוצאות את עצמם במציאות מאוד מורכבת במהלך מה שנקרא אקציית ינואר 1943, הגרמנים נכנסים עוד פעם לגטו. אנחנו יודעים היום שהמטרה היא לגרש רק חלקים מאוד מסוימים מהגטו, היהודים חושבים שהנה הגירוש הגדול מתחיל פעם נוספת, ואין לנו עדות מה קורה עם אצ"י באותה תקופה. אנחנו כן יודעים שהארגון היהודי הלוחם פועל בכמה דרכים. קבוצה אחת מצטרפת לקבוצת יהודים שנתפסת, בסופו של דבר הרוב המכריע של הקבוצה הזאת נרצחת, כי אי אפשר לקרבות רחוב עם הגרמנים. הקבוצה השנייה בעצם מתחבאת בין בבתים, וברגע שהגרמנים נכנסים יורה בהם ובורחת דרך הגגות, הקבוצה הזאת ברובה שורדת, והארגון היהודי הלוחם מחליט שככה הוא ילחם גם בהמשך. הרי מה יקרה? מה שיקרה זה שגרמנים ייכנסו לגטו, יגרשו יהודים לטרבלינקה, אנחנו נתחבא בחדרים, נזנב בהם עד שכולנו נמות. זאת המחשבה, ולכן בעיקר חושבים על נשקים
ודברים מהסוג הזה, אקדחים נסקים מהסוג הזה. לאצ"י, ולא ניכנס לזה כאן, יש מיתוס מכונן אחר, הם אומרים, יש להם איזשהו עבר צבאי מסוים, אין לנו סיכוי להילחם בגטו נגד הצבא הגרמני, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נילחם קצת בתוך הגטו, ניסוג בצורה מסודרת ליערות, וביערות נמשיך להילחם בצורה פרטיזנית, זאת התוכנית. אף אחד לא מעלה בדעתו את התופת שתקרה כאשר הגטו יחוסל, אבל זה מה שהם מתכננים. בכל מקרה בשלב הזה הם ממשיכים בבנייה מעשית של כוח הלחימה, הגדלת משאבים כספיים, ברכישת כלי נשק, תוכניות אופרטיביות ללחימה, מה שתיארתי וכך הלאה, אבל עם כל הכבוד שיש לחברי תנועות המחתרת הללו, הם פרומיל בתוך הגטו. רוב יהודי הגטו חיים במציאות לגמרי אחרת, רוב יהודי הגטו עסוקים באחד משלושת דפוסי התנהגות הבאים. מי שחושב שיש לו איזשהו סיכוי לברוח לצד הארי, מנסה לברוח לצד הארי, רובם למרבה הצער חוזרים, כי המציאות בחוץ היא קשה מדי וגם עליה אני לא יכולה לפרט כאן. אחרים מדברים על התבצרות בגטו, הרי מה יקרה? הגרמנים יגרשו יהודים יגרשו לטרבלינקה, יחזירו את הרחובות לצד הארי, אז פולנים יפעלו פה, אנחנו נתחבא מתחת במקומות המסתור שלנו, אוטוטו הצבא האדום יגיע, יש כבר יותר הפצצות, תקופת סטלינגרד, הצבא האדום תוך חצי שנה פה, נחזיק מעמד חצי שנה, והכל יהיה בסדר, אז צריך להתחבא, ובעיקר להסתתר מידי הפולנים שהרחובות הללו יחזרו לידיהם, ויש כאלה שאומרים בואו נמצא עבודה בשופים, במפעלים השונים שנמצאים בתוך הגטו, זה מה שיבטיח את חיינו. כך או כך, כל התוכניות הללו, בסופו של דבר הם לא האלו שיעלו שיתקיימו ברגע שהגרמנים יפתחו במרד גטו ורשה, ואתם יכולים לראות שהמרד פורץ באמת באזורים הללו, כאשר, מה אני עושה כל פעם? אני מתנצלת. אני רוצה לבקש תוספת זמן, אבל זה כבר לא פייר, זה כבר הרשלנות שלי מה שנקרא, נכון? רק רגע אחד. איך חזרנו לכאן אני לא יודעת. הנה. אוקיי, סליחה. אז זהו, מה שרציתי להגיד זה שברגע שהמרד פורץ, 19 באפריל 1943, ערב פסח, הגרמנים נכנסים בשני כוחות לגטו, כאשר מיד הם נפגשים בקבוצה אחת של אייל, וכאשר הם חודרים עמוק יותר לתוך הגטו, הם נתקלים גם בכוחות נוספים של אייל וגם בכוחות של אצ"י, שמבוצעים בעיקר מורונובסקה. גם למחרת הקרבות נמשכים בעיקר בכיכר מורונובסקה, זה השלב שהגרמנים ייכנסו גם לאזור של שופ המברשתנים, וגם מתחיל קרבות באזורים נוספים. שוב, אני לא יכולה להיכנס כאן לתיאור של הלחימה עצמה, אני כן אגיד שאחד הדברים החשובים שאצ"י עושים בשלב הזה, זה הנפת הדגלים, ואתם יכולים לראות כאן עדות של פולניה בשם אליטה קצ'ינסקה, שאומרת הדגלים כחול לבן ואדום לבן, שהונפו בכיכר מורונובסקה 7, התבדרו ברור על הגטו המורד לעיני ורשה כולה. כדי התוכניות שלהם אחרי מספר ימי לחימה, הם לוקחים את כל הכוחות שלהם, מנסים לאסוף את כל הכוחות שלהם ולסגת בצורה מסודרת מחוץ לגטו, למרבה הצער הם נתקלים בבוגדנות והלשנות, בתוך זמן קצר כל הכוח הלוחם הזה של הארגון הצבאי היהודי, למרבה הצער עובד. מה עם ארגון אייל? ארגון אייל המשיך להילחם עוד קצת בתוך הגטו, דרך אגב, מאוד יכול להיות שהתמונה שאתם רואים כאן, היא תמונה שלקוחה ממש פינה הזאת, כי יש לנו עדות של קבוצת לוחמת של דרור שציווה לובטקין הייתה שם ואחרים, שממש ברחוב גנשה עם רחוב אחר, ואתם יכולים לראות שיש לנו ממש תיאור שהם נלחמים ושהם לא מצליחים להילחם נגד הגרמנים, הם זורקים מיטות ומזרונים ומתבצרים מאחוריהם, האם זה התמונה הזאת או לא אני לא יכולה להגיד, אבל אתם יכולים לראות שיש פה תיעוד ויזואלי שהוא חשוב, ופה אני אצטט באמת את הדברים של מרדכי אנילביץ' שמתאר את הלחימה שמתמשכת כמה וכמה ימים. אין בפי אלא ביטוי אחד לציין את הרגשתי והרגשת חבריי, נפל דבר שהוא למעלה מחלומותינו הנועזים ביותר. הבעיה היחידה היא שאף אחד מהם לא חשב שהם ישרדו לאורך זמן, ואחרי זמן קצר מסתבר שהם לא מסוגלים להילחם מול הגרמנים, אקדחים הם לא רלוונטיים בסוג לחימה כזאת, ואני יכולה לתת לזה הרבה מקורות, אבל אני אתן לכם רק דוגמה אחת, התמונה שאתם יכולים לראות כאן, אתם יכולים לראות שהיחלים הגרמנים צועדים באמצע רחוב, הם לא מפחדים שמישהו יירה בהם, הם מפחדים בעיקר שהבתים לא יתמוטטו על הראש שלהם, ובאמת צריך להגיד שמעבר ללחימה המזוינת שהיא כמובן חשובה, חלק מרכזי ממרד גטו ורשה זה גם ההתבצרות של אותם המונים שהזכרתי לפני כן, וזה בעצם מה שכל כך מטריד את הגרמנים, ותראו מה שאומר ירגן שטרופ ב-22 באפריל, הוא אומר הדלקה שהוברה במשך הלילה גרמה לכך שאותם יהודים שהתחבאו עד אז וכולי, הגיחו לחזיתות החיצוניות של גוש הבתים כדי להימלט מן האש, מה שהגרמנים לא הצליחו, בניסיונות לגרש את היהודים לפני כן, מה שהגרמנים לא הצליחו, בכל מיני דרכים כאלו ואחרות, מי שבסופו של דבר גורם ליהודים לעזוב את מקומות המסתור, וזה קרב קשה, אנוש ונורא והיום, זה בעצם נשק האש.
ואני צריכה להגיד פה איזה קרת טריגר, כי כולנו כרגע חושבים על אנשים שמתחבאים במקום שעולה לאש ועולים לנו אסוציאציות אחרות, ואני מתנצלת על כך. מתוקף הנסיבות הזמן אני לא אתן כאן יותר מדי תיאורים, אבל אני כן אגיד שבמציאות הזאת כבר אין לחימה של נשק, יש ניסיונות הישרדות בשלוש מציאות שונות, במקומות מסתור, ברחוב ובאומשלגפלץ. במקומות המסתור, ניתן כאן רק דוגמה אחת, אומרת לנו נעמי שץ ויינקרץ, לא יכתוב איזה קרב דמים אכזרי זה היה, אינני יכולה עוד לכתוב על הלילות הנוראים הללו והימים הנוראים עוד יותר, אינני יכולה ואינני רוצה לכתוב. מה זה אומר להיות ימים שלמים בבונקר כשמבחוץ כל העולם קורס? מי שכבר מצליח לצאת מהבונקרים, וזה לא דבר פשוט לצאת לו מהבונקרים ולא מהדירות מסתור, מה שהוא רואה לפניו זה גהנום מוחלט, וכך כותבת לנו אלמונית, שפה יש סרטוט של הבונקר שהיא סרטטה. אני יוצאת לרחוב, שריפה, הכל מסביב בוער, רחובות שלמים, בוערים דירות, סדנאות, מחסנים, חנויות, בתים שלמים, הגטו כולו הוא ים של להבות, אין שום הצלה, אף אחד לא יודע איך להסתתר, בכל שולט המוות. ומי שבכל זאת מצליח לשרוד את ההתעללות הנוראית שקיימת ברחובות, ויש התעללות גם פיזית, גם נפשית וגם מינית של גברים ונשים ברחובות גטו ורשה, ויש הוצאות המוניות להורג, מי ששורד את הדברים האלה מגיע לאומשלגפלץ, ובאומשלגפלץ גם שם גם יש התעללויות נוספות. דרך אגב, התמונה היחידה שיש לנו מאומשלגפלץ זה התמונה שאתם יכולים לראות כאן, ואתם יכולים לראות שתי תמונות שיש לנו. מה יהיה? התמונה שאתם יכולים לראות כאן עם העשן שנמצא למעלה, יש לנו שתי תמונות יחידות של האומשלגפלץ, תשימו לב לחומה שנמצאת כאן, אני מפחדת לגעת בעכבר כי אותו הוא עוד פעם יצא לי מהמערכת. אתם יכולים לראות את החומה הזאת לא רק כאן אלא בתצלום האווירי, אני מאוד אוהבת תצלומים אוויריים, במקומות אחרים אני מנתקת אותם לעומק, אין לי זמן כאן. התצלום האווירי הזה הוא אחד המיוחדים כי הוא ממאי 1943, ואתם רואים עדיין את הגטו. טוב, אני אצטרך לגשת ולהצביע, אני מתנצלת בפני אנשים שנמצאים בבית ואני אצטרך לגשת להצביע. זאת החומה הזאת, אוקיי? זאת החומה הזאת, זה כיכר האומשלגפלץ, אוקיי? וזה מילה 18. זאת אומרת, אנחנו יכולים ממש לראות, אני מתנצלת בפני אנשים שבבית, אני מנסה לראות אם אני מצביעה, כן, אני מצליחה להצביע. זאת החומה שרואים בתצלומים, זה מילה 18, זה האומשלגפלץ. יש לנו תיעוד ויזואלי שהוא מאוד מאוד חשוב, מה קורה לאנשים שנשלחים, ושוב, במקומות אחרים אנחנו יכולים לרדת לפרטים, האנשים הללו נשלחים למגוון מקומות, ואני לא אכנס כאן לא למספרים ולא לדברים, אבל למרבה הצער, הרוב המכריע של היהודים הללו שנשלחו למחנות בלובלין באביב 1943, נרצחים בנובמבר 1943 במסגרת הארנדפסט, אותו מה שמכונה חג הקציר, וזה אולי מה שמסביר מדוע יש כל כך מעט יהודים ששרדו את מרד גטו ורשה. עכשיו, למה אני רצה, למרות שיש לי עוד 3 דקות? אני רצה כי חלק ניכר מהדברים שאמרתי עד עכשיו, אמרתי בהרבה מאוד מסגרות אחרות. זאת אומרת, כאשר מדברים על מה זה מרד גטו ורשה, איזושהי תמונת על, אלה הדברים. אבל אחד הדברים שאני ככה עסוקה בו בימים האחרונים, ואני יודעת שאני לא היחידה, כולנו, והזכירו את זה כבר לפניי, זה איך אנחנו מדברים על הדברים הללו, ואיך אנחנו מתייחסים לדברים הללו, כשיקירנו, אלכס דנציג, לא נמצא כאן, ואיתו גם לא נמצאים כל כך הרבה אנשים אחרים. איך אנחנו מדברים על השואה, איך אנחנו יכולים שלא לדבר על השואה, אחרי האירועי ה7 באוקטובר, איך אנחנו יכולים לדבר על אנשים שעולים באש במקום מסתור, איך אנחנו יכולים לדבר על ההתעללות המינית, כאשר ברור לי שהדברים האלה עלולים לעורר כל כך הרבה חרדות וטראומות אמיתיות, ואין לי שום תשובה טובה לזה, אבל כן רציתי להעלות את זה, וכן רציתי לספר לכם שאתמול הייתה לי זכות להשתתף בקבוצה, לשמוע בעיקר, קבוצה מאוד מרשימה של קיבוץ זוכר, אביבה נמצאת שם, ואנשים רבים וטובים אחרים שמנסים להתמודד עם השאלות הללו והרבה מאוד שאלות אחרות, ואין לי תשובה טובה לכך, אבל אני חושבת שאנחנו כן צריכים לדבר על זה, ואני חושבת שאחד הדברים שעולה לי יותר ויותר כדבר, שאני לא יודעת ברור, אבל נראה לי, זה שאנחנו מדברים יותר ויותר על כך שאנחנו, לא כאני אישית, אלא אנחנו כחוקרי שואה, אנחנו כחברה ישראלית, אנחנו כיהודים, הצלחנו שזיכרון השואה תפס מקום מאוד משמעותי, מאוד מאוד משמעותי, בכלל בשיח האנושי הבינלאומי. אז אנשים מדברים הרבה מאוד על זיכרון השואה, בידע על השואה הצלחנו קצת פחות. זאת אומרת, השואה הפכה לאיזושהי הבנה מופשטת ולפעמים מעוותת של אסון נורא, טרגדיה איומה, וברגע שמדברים על דברים מופשטים, אז מטבע הדברים עולים מיתוסים וטריוויליזציה של זוועות ותפיסות שגויות וכו'. ואני שואלת את עצמי, אז איך אנחנו מדברים על הדברים הללו אחרי ה7 באוקטובר? חוץ מלהגיד מיליון פעם תיזהרו, אני אומרת להגיד דברים קשים, ואני אומרת להביא תיאורים קשים, ואם היה יותר זמן הייתי עושה את זה,
ואין לי תשובה טובה, ואולי התשובה היחידה היא שאנחנו, אחד הדברים שאני כהיסטוריונית, שאנחנו כהיסטוריונים צריכים לעשות, זה באמת לנסות קצת יותר לדבר בצורה מאוד מאוד מדויקת על מה זה השואה. מעבר לזיכרון, לחבר את הפער הזה בין ידע שואה וזיכרון השואה. עכשיו, הבעיה העיקרית שיש לי עם מה שאני אומרת, זה שהאמירה הזאת שהשואה הפכה להיות דימוי, ושאנחנו צריכים לדבר על הפרטים ההיסטוריים הקונקרטיים, אלה דברים שאני גם אמרתי בעבר. וכל דבר שאני מוצאת את עצמי שאנשים אומרים, טוב, תמיד אמרתי ותמיד ידעתי, אחרי 7 באוקטובר, אני תמיד שמה סימן שאלה, כי אני חושבת ש7 באוקטובר שאנחנו כולנו עדיין חיים בתוכו, גרם לנו לכזה זעזוע של להגיד, אני תמיד אמרתי ואני יודעת, ובואו נמשיך לעשות בדיוק את מה שעשינו לפני כן, לא תופס. אז אני שמה גם סימן שאלה על העניין הזה. אני כן רוצה להגיד שגם בכרך הזה של מורשת, וגם בהרצאה הזאת, גם במאמר שלי וגם במאמרים הרבים האחרים, ניסינו בסופו של דבר לשפוך אור נוסף על מה שקרה בוורשה, גם במהלך המרד, גם לפני כן, ואני מקווה שהדברים האלה רלוונטיים וחשובים כמו שהם היו לפני כן, ולו גם בצורה שונה, גם אחרי 7 באוקטובר. תודה.